היי שלום, כאן ענת, היום אנחנו נצא לטיון נחמד וקליל בנחל השופט שעל יד יוקנעם, בצל חורש ובשביל ממש ממש נעים. הטיול בנחל השופט מתאים לכל גיל, לכל המשפחה וגם יש שביל שמותאם לנכים. השביל כולו טובל בצל של עצי חורש אבותים. בחורף יש הרבה מאוד מים בנחל, בקיץ לעיתים יש אזורים חרבים. מיד בכניסה מגיעים לתחנת קמח סיומה, נראה שאיננה פעילה כיום. מתחנת הקמח פונים חזרה אל השביל הראשי, עוברים על גשרים, וכשיש מים בנחל אפשר גם לצעוד בתוך המים. תגיעו לפיצול השביל האדום מהשחור, תפנו שמאלה אל השחור ומהר מאוד תגיעו לאטרקציה העיקרית של הנחל, היא הבריכה המקסימה. יש גם מגלשות קטנות שמתאימות לילדים, משטחי סלע נעימים לשבת בהם, וכולם יכולים לקפוץ בתוך המים, ממש ממש כיף. אחרי שכולם יגמרו לקפוץ במים והם כולם בטובים וממש ממש שמחים, תצאו חזרה אל השביל, פנו בו שמאלה ותעלו בו למעלה, הוא מתפתל קצת ימינה או שמאלה, ותגיעו אל החניון הסופי, שם שולחנות נוחים לשבת, הרבה צל, גם חנייה גדולה מרווחת, ובזאת מסתיים הטיול הנחמד בנחל השביל.